אהלן חברים, בשיעור הזה אני רוצה להראות לכם איך עושים קמפיין תנועה, למה בכלל כדאי לנו לשמש בקמפיין תנועה. כי מי שמכיר אותי יודע שאני תמיד ממליץ לעשות איזשהו קמפיין המרות, אם זה קמפיין לידים או קמפיין מחירות, אבל הפעם נתמקד רגע בקמפיין תנועה. רגע אחד לפני כן, למי שלא מכיר אותי עדיין, אני יעקב שוץ, קמפיינר מקצועי כבר כמעט 5 שנים, בעל הקורס להיות הקמפיינר של עצמך. יש כבר כמה עשרות אנשים שלימדתי אותם איך לעשות קמפיינים בעצמם, בעלי עסקים, נותני שירות שלא רוצים לבזבז כסף על קמפיינרים, אין להם את התקציב הזה כרגע והם רוצים לעשות את זה בעצמם, אז בשביל זה אני כאן. אז הנה אנחנו כאן במנהל המודעות, הפעם נבחר קמפיין תנועה ונסתכל, קמפיין תנועה בעצם מתאים לקליקים על קישור, צפיות בדף נחיתה, וואטסאפ, מסנג'ר, שיחות, ביגור בפרופיל אינסטגרם. אוקיי. אז בואו נבין. תמיד אנחנו אומרים שפייסבוק ידע לעשות מה שאנחנו מבקשים ממנו. אם אנחנו נבקש תנועה לאיזשהו מקום, הוא ידע לתת לנו תנועה. נרצה מעורבות על פוסט מסוים, הוא ייתן לנו פוסט. נרצה לידים, הוא ייתן לנו לידים. התנועה היא בדרך כלל לא בשביל להביא לידים. אוקיי, אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים לראות, כשאנחנו רוצים להריץ קמפיין תנועה, אני משתמש בקמפיין תנועה לשני דברים. או להביא הודעות לוואטסאפ, ואני אראה לכם פה קמפיינים כאלה שעבדו. למשל פה קמפיין תנועה לוואטסאפ, תראו 105 התכתבויות ב8 שקלים, יש פה עוד תנועה לוואטסאפ, 488 התכתבויות ב8 שקלים. אני חייב להגיד לכם אבל, לפני שאנחנו ככה מתחילים, אני לא מתלהב מהקמפיינים האלה. אני עושה את זה לפעמים כי קודם כל זה עזר לי גם להעלות את העוקבים בדף, ורציתי להעלות עוקבים בדף, אמרתי יאללה דרך, נביא גם אנשים לוואטסאפ, 50% מהאלה שאפילו לפעמים יותר, מכל ההודעות האלה הם סתם, הם לא רלוונטיות, לכן אל תתלהבו מהתוצאות האלה, אני הכי כנה איתכם. להביא לידים, תשתמשו בטופס לידים. לפעמים אתם תרצו כן לעשות איזושהי תנועה מסוימת, או אם אתם ממש חזקים ויודעים להמיר אנשים שפונים לכם לוואטסאפ, סבבה, תעשו את זה. אבל אני ממש משתמש בזה במה שנקרא במידה או במשורה במקומות מסוימים. בעבר הייתי משתמש בקמפיין תנועה הרבה כדי להביא עוקבים לאינסטגרם, אבל זה היה כאילו פשוט לשים את הלינק של האינסטגרם. היום לא צריך, כי פייסבוק כבר מאפשר לך ממש, יש לך תת קטגוריה שמובילה ישירות לאינסטגרם. אז בואו אני אראה לכם בכל אופן, אם אתם כן רוצים לעשות קמפיין תנועה לוואטסאפ, מה אתם צריכים שיהיה לכם. דבר ראשון, צריכים להיכנס להגדרות של העסק, ופה אנחנו נוודא בחשבונות וואטסאפ, שיש חשבון מחובר. אם החשבון הזה מחובר לדף שלכם, לדף העסקי, לא חייב לחבר אותו פה. זאת אומרת, הוא יזהה את המספר גם, אבל אם אתם לא מזהים את המספר או לא מוצאים, אתם תמיד יכולים להיכנס לפה ולחבר אותו. ברגע שיש לכם חשבון וואטסאפ, אנחנו נחזור למנהל המודעות. וכמו שאתם רואים, יש פה שתי סוגים של קמפיינים. יש עוקבים לאינסטגרם, ויש קמפיין תנועה שהוא לא... אני אבנה לכם אותו עכשיו רגע, אני אראה לכם איך הוא הולך לוואטסאפ. זה יצירה, קמפיין תנועה. נלך על קמפיין תנועה ידני, בלי הגדרות אוטומטיות. נעשה המשך. לא נתעסק עכשיו עם כל התקציבים והעניינים כבר, כל ההגדרות של הסדרת מודעות, כי כבר עשינו את זה בקורס, במהלך הקורס, בכל השיעורים הקודמים. פה יש פה שני דברים שאותי מעניין שתראו. או וואטסאפ, או פרופיל אינסטגרם, שההמלצה היא לפרופיל אינסטגרם, כי שוב, אתר, דף נחיתה, דברים כאלה, פחות רלוונטי בקמפיין תנועה, זה לא יביא לכם את התוצאות כמו שצריך, כמו שאמרנו. אם אתם רוצים ללכת על וואטסאפ, נלך פה על הבא, ובתוך המודעה יש לנו שתי אפשרויות, או יצירת מודעה, שזה פשוט, שמים פה טקסט, שמים תמונה, בואו נניח נוסיף איזושהי תמונה, סתם עכשיו בוחר תמונה של, לצורך ההדגמה, נבחר פה תמונה של שפתיים. נשאיר את ההגדרות המומלצות ונלך עם זה. נגיד שטקסט הראשי, סתם עכשיו אני עושה העברת שפתיים כהות, ולכל הפרטים לחצי כאן. כן, אני מעדיף שטקסט יהיה קצת יותר ארוך וכולי, אבל אם יש לכם פוסט שעבד ממש טוב ואתם מבינים, יודעים כאילו כבר מה אתם עושים, אז סבבה. אני לא עובר פה על כל העניין של בניית המודעה, ממש אני רק רוצה שתראו את העניין של שליחת מודעה. אז אם
הוספתי את התמונה, למה אין פה, הנה בואו נפעיל את התצוגה המקדימה. אוקיי, אז לא בחרנו פה את הדף, זה דבר שכן הייתי צריך לעשות. להוראה, שהיא כבר מחוברת עם הוואטסאפ גם. בואו נסתכל פה, יפה מאוד. עכשיו יש לנו פה את התמונה, בואו נבחר את התמונה שוב. אז כמו שאנחנו יכולים לראות, ככה זה נראה, יש פה תמונה. צריך לכתוב לה, טוב, הכל פה יתאפס, אז אני אומר, הבהרת שפתיים כהות, ולכל הפרטים, נגיד שלחי לנו הודעה. אוקיי, ככה זה נראה פה. יפה, אפשר לשנות פה את המידע נוסף, אפשר לעשות שלחי הודעה שיהיה סימן של וואטסאפ, לא כזה קריטי. הכי חשוב זה שתראו, אתם יכולים לשחק עם הכפתור, עם איזה כפתור לשים, הכפתור הזה, הגודל שלו משנה את הגודל של הכותרת, אבל פה למשל הוא אומר, בואו נראה, הוא רוצה דווקא את השליחת הודעה, בואו נעשה שליחת הודעת וואטסאפ, ועכשיו הוא נותן, אבל תראו, בסדר, עדיין סבבה, כל הפרטים שלחי לנו הודעה, ויש לנו פה או להשתמש בתבנית קיימת, או ליצור זה, כן? אם אנחנו רוצים ליצור פה תבנית, פשוט לעשות פה את כן, מה שכתוב פה שלום, אפשר לקבל מידע נוסף, זה פה למטה, השאלה שלהם. אפשר לכתוב פה שלום, נשמח לשמוע איך נוכל לעזור לך, זה מה שאנחנו רואים פה בקטן. אז אפשר לערוך את זה. אפשר לעשות שאלות נפוצות, אם אתם לא יודעים, אז אל תסתבכו עם זה. פשוט תכתבו כותרת, נגיד, משהו שקשור למה שהם עושים, למה שאתם מציעים במודעה. תנו שם לשמירת התבנית, שתדעו, תאריך לפחות, ותעשו שמירה. אם אתם רוצים להוסיף שאלות, אתם יכולים לעשות פה שאלות, ממש כמו סוג של בוט כזה. אז זה לא בוט, זה בעצם פשוט שאלות, שהלקוחה שמגיע תבחר על איזה שאלה ללחוץ. אפשר להשתמש בזה, אפשר להשתמש בזה, כל אחד מה שנוח לו, אתם יכולים לעשות על זה גם טסטים, אוקיי? בגדול, זה היה עריכת תבנית, ואפשר גם להשתמש בתבנית קיימת, כן, יש לי כבר נניח תבניות, אז אני רוצה עכשיו, במה את מתעניינת, בחרתי את זה. זה בגדול, הוא אוטומטית ישלח לוואטסאפ, שמוגדר, בואו נראה שמוגדר לנו פה, הוא כבר אומר לנו פה מה מוגדר לנו. עכשיו, מה שאני רוצה להראות לכם בסופו של דבר, שאתם הרצתם את הקמפיין והקמפיין רץ, אתם רוצים לראות עכשיו את התוצאות, אז בדיפולט לא יהיה לכם פה את זה, אתם צריכים ללכת על עמודות, בעמודות אתם יכולים ללכת להתאמה אישית, הכי למטה לגלול, התאמה אישית של עמודות, פה אתם צריכים לחפש התכתבויות חדשות. ואז בעצם תבחרו את זה ואתם תוכלו לראות פה את ההתכתבויות החדשות. כמה באמת הביא לכם, כמה התכתבויות התחילו מהמודעה הספציפית הזאת. אתם יכולים להוסיף גם את עלות לכל התחלת שיחות, כמה זה כל התחלת שיחות עלה. כן, שימו פה לב, פה יש התחלות של שיחות, אבל זאת לא הייתה המטרה של הקמפיין, אז זה נראה הרבה, אבל תופס לידים, הוא הביא הרבה לידים, כן? לא רואים את זה פה, צריך לבחור בסינון אחר. תוצאות, הוא הביא לידים בעלות של, נגיד 32 שקל, זה מעולה. אז צריך לדעת תמיד על איזה נתונים אנחנו מסתכלים, לא להתבלבל. זה לגבי קמפיין תנועה לוואטסאפ. באותה מידה אתם יכולים ללכת פה ולקחת קמפיין, לקחת מודעה שכבר עבדה לכם, סתם איזה פוסט שעבד, במקום יצירת מודעה ללכת על להשתמש בפוסט קיים, וללכת לבחירת פוסט. נניח אני הולך עכשיו לאינסטגרם שלה, ואני בוחר פה איזשהו פוסט שיש לו אינטראקציה, יש פה כאלה שאי אפשר לעשות להם קידום, כנראה בגלל מוזיקה, זכויות יוצרים וכאלה. אני רואה פה איזשהו פוסט שקיבל אינטראקציה יפה, לייקים, תגובות, אני אבחר אותו, יעשה המשך, והנה הפוסט הזה קיים פה, אני לא יכול לשנות ולערוך, אבל מי שרואה את הפוסט הזה, הוא כבר רואה פוסט, מי שיראה אותו באינסטגרם, כן, אז
הוא יראה אותו עם כל הלייקים בעיקרון. זה מה שאמור להיות. אנחנו כרגע לא רואים את זה פה משום מה, אבל אמורים לראות גם את האינטראקציה במודעה. עכשיו, יכול להיות שאם אתם עכשיו תבחרו פוסט קיים, זה סרטון, אז הוא ייתן לכם פה איזו שגיאה שצריך להעלות את זה לפייסבוק וזה. זה פשוט, אתם תראו פה שהוא מעלה לפייסבוק, ייקח לו כמה רגעים, יכול לקחת לו כמה דקות עד שהוא מסיים, ורק אז יהיה זמין. אז אל תלחצו, פשוט סבלנות לפעמים. זה בגדול לגבי קמפיין תנועה לוואטסאפ. עכשיו, מה עוד אנחנו יכולים לעשות בקמפיין תנועה? אנחנו יכולים לבחור בהגדרות הקמפיין, בתת הגדרות קמפיין, במקום לשלוח לוואטסאפ, אני יכול לשלוח אותם לפרופיל אינסטגרם. אוקיי? ושזה המטרה שלי, ביקורים בפרופיל אינסטגרם. במקום לעשות את זה מהאפליקציה, היום אפשר לעשות את זה מהמחשב, וממש לשלוט בזה. כן, תמיד, אני לא אוהב להשתמש בהגדרות קהל, כבר דיברנו על זה, תהפכו את זה לקהל מקורי. אם יש לכם קהל בגודל מסוים, כבר כמה אלפי עוקבים, פייסבוק אמור לדעת למצוא לכם את העוקבים. אפשר לעשות גם קהלים מותאמים אישית, ולבחור את העוקבים דומים לעוקבים באינסטגרם. אני אלמד אתכם גם באחד השיעורים הבאים, איך מייצרים את הקהלים מותאמים אישית האלה. וזהו, ברגע שהולכים על זה, שמים פה איזושהי מודעה. גם אפשר לקחת עוד פעם פוסט קיים, או ליצור מודעה חדשה, או להשתמש בפוסט קיים, כמו שהראיתי לכם מקודם. ולהריץ אותו, לתת לזה לרוץ, לתת לזה איזושהי תקציב. התקציב פה בדרך כלל, אם זה פרופיל, להגדלת הפרופיל אינסטגרם, לא צריך יותר מ-60 יומי, אפשר גם בפחות. התוצאות פה בדרך כלל יותר זולות מקמפיין המרות, לידים ומחירות. אז עד כאן קמפיין תנועה לוואטסאפ ולאינסטגרם. ניפגש בשיעור הבא, הגדרת קהלים מותאמים אישית.